אין תחליף ביטחוני יותר טוב מקואליציה ערבית מפרצית סעודית אמריקאית אירופאית וישראלית למול נחש הצפע האיראני. אתה דן אותנו לדשדוש עמוק, לבוץ עזתי ללא תוחלת. ואתה לא רק דן אותנו בעזה, אלא גם בצפון. כי רק הניצחון בדרום יביא לשקט וביטחון בצפון. אתה יודע את זה, ואתה מתעלם מזה. אתה מבטיח הבטחות סרק לראשי מועצות וערים, גם בדרום וגם בצפון, ואלוהים יודע למה אתה מחכה. מה גורם לך לא לקבל את ההחלטות? אני רוצה להזכיר לך, אדוני ראש הממשלה, 61,184 אנשים התפנו מהצפון. 81,184 אנשים שאין להם בית לחזור אליו. 81,184 אנשים שאין להם מקום לארוחת שבת. המשפחות שלהם מתפרקות. ומה אתה מבטיח להם? שום דבר. אתה עסוק בדשדוש וחוסר יכולת לקבל החלטה שתביא אותנו לניצחון בדרום ותוכל להתפנות להחזיר את הביטחון בצפון. הפחד שלך מסמוטריץ' ובן גביר ומאוד כמה מהמפלגה שלך, שזו אותם הפוליטית דומה יותר לעוצמה יהודית מאשר לליכוד כפי שאני הכרתי אותו, הפחד מהם משתק אותך והופך אותך לבלתי קשיר להיות ראש ממשלה, להיות ראש ממשלת ישראל. אדוני ראש הממשלה, עדיין לא מאוחר מדי. עדיין ההצעות הרלוונטיות והנכונות נמצאות על השולחן. עדיין אתה יכול להעמעם את הכישלון החרוץ שלך בניהול המלחמה ולקבל 2-3 החלטות נכונות שיחזירו אותנו למסלול. אפשר וצריך, אפשר וחובה להחזיר את החטופים. אפשר להכריע את החמאס ואפשר להחזיר את הביטחון ואת התושבים לגבול הצפון. וכנראה, אם אתה לא מסוגל לעשות את זה, תהיה הגון מספיק בשביל לפנות את הכיסא שלך ולתת למישהו אחר לנהל את העניינים.